אני עובר לעלי סנן. שלום לכולם, חברים יקרים. אני מאוד מתרגשת להיות במעמד זה היום. אני עלי סנן, הקמתי את עמותת קרן קרויצפלד יעקב ישראל בשנת 2008. קרויצפלד יעקב זאת מחלה קשה וקטלנית שמתפרצת החל מגילאי 30 וגורמת להידרדרות מהירה של המוח והגוף עם סימפטומים רבים שאפשר לתאר אולי כאלצהיימר מקוצר. אובדן זיכרון, אובדן שיווי משקל ושליטה בשרירים, פגיעה בראייה, עיוורון, פגיעה בדיבור, דמנציה ועוד ועוד, עד לשיתוק מוחלט, אובדן הכרה ומוות בלתי נמנע. כל זאת במספר חודשים מועט. ואם אתם חושבים שזו נשמעת מחלה קשה, תארו לכם איך זה לחוות אותה. אבי חלה ונפטר מהמחלה הזו בגיל 49 בתוך חודשיים. ככה פתאום באמצע החיים. זו הייתה טראומה קשה מאוד במשפחה שלי. משפחה בת 9 ילדים. אני הייתי בת 15 בלבד, וזה היה מזעזע ובלתי אפשרי לעכל מה שהעיניים רואות. בטח לא כילדה. אבי שהיה איש נערץ, פשוט נמחק יום אחרי יום עד לפטירתו הכואבת, מבלי שיכולנו לעשות דבר. 20 שנה לאחר מכן, בבדיקת מי שפיר שגרתית, גילו לי את הנורא מכל, שגם אני וגם ביתי נשאיות של המחלה הנוראית הזאת, שלא ידענו בזמנו שהיא גנטית. הייתי ממוטטת, לא יכולתי לסבול את המחשבה שילדיי יעברו את אותה טראומה כמוני, והמעגל האכזרי הזה ימשיך ויתקיים שוב ושוב. אני שתמיד הרגשתי מוגנת על ידי אבי ששומר עליי מלמעלה, פתאום הבנתי שהחיים שלי קיבלו תפנית חדה, ולא רק שאינני מוגנת יותר, הבנתי שאני גם חשופה מדי יום, מדי שעה, להתפרצות של המחלה הנוראית הזאת, וצריכה להמשיך לחיות מעתה ואילך תחת חרדה מתמדת, כשאין שום דבר שביכולתי לעשות כדי להגן על עצמי ועל כל המשפחה המורחבת שלי. לא יכולתי לשאת את חוסר האונים הקשה הזה, וחשבתי לעצמי שלא ייתכן שלא תהיה לנו תקווה. לא יכול להיות שאין מה לעשות. אבי חינך אותנו שהכל אפשרי. עזבתי את עבודתי כמנהלת בית חולים פסיכיאטרי, ועם החזון הזה יצאתי לדרך, לייצר לנו תקווה. ברבות השנים השתתפתי בכנסים מקצועיים בעולם, ראיינתי חוקרים רבים, ומנגד ראיינתי משפחות רבות, והתחלתי לקבל תמונת מצב. הסתבר לי שבישראל יש את הקהילה הגדולה בעולם של מחלה זו באופן גנטי. הבנתי שבעצם החיסרון שלנו הוא גם היתרון שלנו. אנחנו יכולים לבסס כאן מאגר של דגימות של חולים ונשאים הגדול מסוגו בעולם, שיהיה אבן שואבת לחוקרים שהבעיה המרכזית שלהם במחקר מחלה נדירה כיום היא דגימות אנושיות. ישראל יכולה להיות מעצמה של מאגרי דגימות למחלות נדירות, והיא צריכה להשכיל ולמנף את זה כחוזקה משמעותית שלה במערכה העולמית הזאת למציאת טיפול למחלות נדירות. זאת באמצעות סיוע ותמיכה להקמת מאגרים אלו, הקמת רשם שירכז את כל המקרים בארץ, חקיקה שתקל על התחום בכלל ועל קידום מחקרים בפרט, והקצאת תקציבים אפילו לפיילוטים לעידוד מחקרים חדשים. כבר ידוע ומקובל שדרך פריצות דרך במחקר מחלות נדירות ניתן יהיה להגיע גם לתובנות על מחלות שכיחות שפועלות במנגנונים דומים. דרך הבנת מחלת קרויצפלד יעקב למשל, ניתן להגיע לתובנות במחלות כמו אלצהיימר ופרקינסון באופן ממוקד יותר ואולי אף יעיל יותר. מחלות נדירות הן גם אטרקטיביות יותר במסלול פיתוח תרופות יתום. אני רוצה להוסיף שאני מתרגשת במיוחד כי היום, ממש היום באופן סימבולי, הבת שלי מאיה היא בת 15 היום, וכולי תקווה שנוכל לעצור את המעגל האכזרי הזה עוד בימינו. אז קדימה, בואו נקדם. תודה רבה אליס, תודה על הדמות. אני מרגיש נזכר וכבוד גדול להיות פה עם כל האנשים הנפלאים האלה שעושים את העבודה המדהימה, גם בעמותות, גם הפעילים, גם הרופאים. כל הכבוד לכם על כל העשייה הזאת.